עכשיו אנחנו רוצים להיות איתך, שרון וקסלר, לקראת עוד ימים גשומים וקפואים במיוחד, שרון. כן, לגמרי, מיכל. באמת, שיא הקור עוד לפנינו, עוד לא הגענו אליו, למרות שכולנו הרגשנו כבר את הירידה בטמפרטורות. כבר עכשיו יורדים גשמים מדי פעם בצפון הארץ ובמרכזה, ואנחנו מדברים על מערכת שנייה שמגיעה לאזור שלנו. מבחינתנו זה לא משנה, אנחנו מרגישים רצף של ימים גשומים. השירות המטאורולוגי גם בדק ומצא וראה שלמעשה כבר עברנו את כמות המשקעים שהיינו אמורים להגיע אליה בחודש ינואר, ויש עוד הרבה גשם לפנינו. אז עכשיו במהלך הלילה הגשמים מתעצמים, מחר ירד מדי פעם גשם בצפון במרכז, מחר בלילה הגשמים מאוד חזקים, עם סופות רעמים וברקים, אפילו חשש מפני הצפות, אבל בואי נראה קודם את הטמפרטורות שחזויות למחר, כי כבר מחר מאוד קר. מחר טמפרטורות המקסימום בירושלים היא 10 מעלות בלבד. תראי טמפרטורות המינימום הלילה הזה, 6 מעלות, לאורך מישור החוף 14 מעלות, טמפרטורות המינימום גם כן נמוכה. אם אנחנו מצפינים לצפת 8 מעלות מקסימום, מאוד מאוד קר מחר, אילת עם 21 מעלות, אז הטמפרטורות נמוכות, אבל תראי מה קורה בתשקיף, זה הולך להיות עוד הרבה יותר גרוע, כי בעצם שיא הקור מגיע אלינו בימים שלישי ורביעי. אז אמרנו מחר, גשם שילך ויתחזק במהלך היום, מחר בלילה, חשש מהצפות לאורך מישור החוף, חשש משיטפונות בנחלי מדבר יהודה וים המלח. יום שלישי זה היום הסוער ביותר בשבוע הקרוב, גם גשמים חזקים, גם רוחות חזקות, גם שלג שירד בפסקות הגבוהות של הרי הצפון, יכול לרדת גם בפסקות הגבוהות של השומרון. בירושלים לא צפוי שלג, נשים את זה ישר על השולחן שלא יהיו אשליות. יום רביעי ממשיך להיות גשום בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף, בערי המרכז כמעט ולא ירד גשם, גשם מקומי בלבד. יום חמישי גשם שירד בעיקר לאורך מישור החוף, יכול לרדת גשם מקומי גם בצפון גם במרכז, אבל עיקר הגשם לאורך מישור החוף. וכמו שאת רואה מיכל, הולך להיות מאוד מאוד קר בימים הקרובים. טמפרטורות המינימום אגב בירושלים בכל הימים הקרובים, ככה שלישי רביעי חמישי, ינו בין 2 ל-3 מעלות בלבד. יהיה ממש ממש קר, מיכל, בימים הקרובים, וגשם מדי פעם. בלי שלג. תודה רבה, שרון.